לארח איתנו את פרופסור ז'אן ג'ראר בורשטיין. קבל את פניו, ויואב לוי, שהגיע איתו, ורעייתו של פרופסור בורשטיין גם נמצאת פה. אני חושבת בשנים האחרונות, מזה 15 שנים, שפרופסור בורשטיין מתעסק ומתעניין בניסיון למזג או להגיע לסינתזות בין הסתכלויות קנייניות ובפרט טופולוגיות ובין חומרים שבאים מתחום היהדות. אחד הדברים שידוע לגבי לקאן זה בעצם ההתעסקות שלו בטופולוגיות, שימוש בדוגמאות, אחת המפורסמות שבהן זה טבעת מוביוס, ובעצם הדבר המרתק הוא שפרופסור ז'אן ג'ראר בורשטיין מנסה לקרוא את זה מנקודת המבט של חומרים מקראיים וחומרים יהודיים, באמצעות החברותות שלו גם עם יואב לוי. ואנחנו בעצם במרכז אלישר חשבנו לנסות לפתוח בית לסדרה של שיחות והיכרות עם פרופסור בורשטיין. רוצה לומר שבעצם למעשה, ממש בצורה גסה, שהמהלך של לקאן, כאילו באירופה, בצרפת, שנרגעת ממלחמת העולם השנייה, ולקאן מתחיל בעצם את הקריאה החוזרת לפרויד. בעצם זה היה פחות או יותר בצורה גסה, העיתוי שבו לקאן מחולל גם את פריצות הדרך שלו וגם את החזרה לפרויד. פרויד היהודי עם כל הדרמה של פרויד ומשה בטרום מלחמת העולם השנייה, ובעצם זה נקודת שבר. לקאן למעשה מגיע מרקע מאוד, מרקע קתולי, והשילוש המפורסם שמלווה את כל התיאולוגיה הנוצרית, שזה היכולת לקרוא את הטקסט המקראי בקריאה ריאלית, אנגוגית ואנלוגית, בעצם גם בכתיבה שלי, בספר שלי מרחב ומקום, אמרתי שבעצם יש דרך מעניינת להסתכל על ההתפתחות של הדמיוני והממשי והסימבולי, בעצם מהרובד הקדום יותר בתוך התיאולוגיה הנוצרית. אז בעצם אני חושבת שהדבר המעורר והמעניין, המבורך שמתרחש עכשיו, זה ניסיון בעצם דווקא להגיע למקומות היותר מופשטים של החשיבה הלקניאנית וחשיבה טופולוגית ולקרוא מולם את המקורות היהודיים. יש כאן איזשהו מעגל שהולך, מהלך שהולך ונפרס. לכן זה מאוד מרגש שדווקא האיכויות האלה של התיאוריות הטופולוגיות שז'אן ג'ראר בורשטיין מביא איתו, מכיל אותם בצורה כל כך חופשית וירטואוזית מתוך המקורות היהודיים, ולפני שאנחנו נתחיל את השיחה שלנו היום, שהיא שיחה בנושא של בראשית א' וב', אני בעצם מקריא קטע מתוך הספר האחרון של ז'אן ג'ראר בורשטיין, פרשת השבוע בראייה פסיכואנליזה. הספר ראה אור בהוצאה חדשנית, הוצאת אידרה, שידידיה אבירקיים נמנה על המקימיה, ודפנה לוין. אז אני אקריא קטע מיצירתו של ז'אן ג'ראר בורשטיין, וציליה פרנק ויגודה, שנמצאת איתנו פה, והיא תרגמה את הספר שליחות עמות לצרפתית. היא תקריא קטע מתוך הסיפור שלי בצרפתית, אבל בעברית הוא נקרא נסירה. ואחר כך אני בעצם אפתח במילות הקדמה על היחסים המורכבים בין פרק א' וב' ובראשית, ונזמין את פרופסור בורשטיין לדבר, ואחר כך נפתח לרב שיח בין כולם. אוקיי? כאן הכל ברור. אז תודה שאתה איתנו. אפשר להגיד שלום? כן. אני מעדיף לדבר באנגלית, בצרפתית. Shalom. And I thank a lot Professor Oliver Pedaya, because for me it's very important that
people who are searching in the Tanakh as a word to say about my own work. Okay, so it's our honor and pleasure to have you here with us, and we hope you'll all enjoy. And I hope it will be all just the first meeting. I hope this series you will be one of our colleagues here in this center. אני אקריא קטע שמאוד אהבתי, התלבטתי בין שני קטעים, אבל בסופו של דבר נחתתי על הקטע שכל מי שמכיר בעמוד 78-79 מכיר את הציור המפורסם טבעת מוביוס, כמובן לכאן עושה מזה מטעמים, ומצא חן בעיניי לראות שהקטע הזה משמש בהמשך הדרך. תראו איזה יופי למי שרק יש לו עין ויזואלית, ציורית, איך שבעצם, וכל מי שמכיר את ההיסטוריה של שם בן עין בן, שנשבץ לשם משולש בקבלה, והוא בעצם מגדל את זה מתוך הסתכלויות אחרות לגמרי. אז שהן בעצם הסתכלויות שבאות מתוך הניתוח של היחס בין שלושה גורמים. על זה עצמו אפשר לעשות סמינר נפרד, אבל אני אקריא את זה כרגע לשמע. מטעמים אישיים שלי אני לא מבטאת את השם המפורש, אבל זה חשוב למהלך, לניתוח פה. אז אני אומרת ככה, אדוני השם אלוהים אינו טרנסצנדנטי, הוא אף איננו טרנסצנדנטיות בתוך אימננטיות, כפי שהניחו תיאולוגים ופילוסופים במאה שעברה. נתפוס את השם כנוכחות המוזכרת בהיעדר. את הנוכחות נמקם במבנה מבויאני, לשון מוביוס, של הסובייקטיביות, ואת ההיעדר נמקם בנקודת הסיבוב הנעה במבנה. אוקיי. זה דברים שהוא מכיר, והוא כתב את זה. הוא מכיר את זה. זה כבר בלתי אפשרי לתרגם את זה. ואת ההיעדר נמקם בנקודת הסיבוב הנעה במבנה. נקודת הסיבוב מסמנת את נקודת האינסוף, כך מסבירה הפסיכואנליזה את המעבר מאינסוף אל הסופי, שמסביר כיצד על הנפש לחשוב עצמה כנוכחות היעדרות. כשנרחיב קו מחשבה זה, נאמר כי אדוני אחד הינו אחד בצורת היעדר, שאינו חודל לעורר נוכחות על ידי מסמנים נבחרים המייצגים אותו בדיבור של כל אדם. ונוסחה אהיה אשר אהיה, ההוויה היא נהווה שאינו יכול להיאמר, מאחר שהוא כמעבר בין מה שלא הושלם לבין מה שהושלם. נראה לי שזה מספיק לשם התחלה. גם סיגה תכיר משהו מאוד קצר. L'histoire d'Adam et Ève commença au jardin d'Éden, bien qu'ils eussent tout à fait oublié leur première rencontre. Ce fut celle de deux captifs enchaînés l'un à l'autre, dos à dos. Étant donné qu'à l'instar de nombreux autres avant eux, ils furent créés âgés de 20 ans, ce n'était pas surprenant qu'ils ne se souviennent pas de leur enfance. L'enfance n'est qu'une hallucination qui s'implante un jour dans la tête d'Adam ou d'Ève à la fin de la chute. Il se passa quelques mois durant lesquels les anges, bons et mauvais, coopérèrent afin d'achever la coupure d'Adam et d'Ève. Pendant ces longues journées passées debout, plus tard effacées, il ne resterait d'elle qu'un bref instant. Il était agréable de sentir la présence de l'autre dans son dos. Toutefois, ce n'était qu'une maigre consolation de la douleur qu'ils ressentaient du fait que leurs têtes étaient fixées l'une à l'autre, chacune tournée dans une autre direction. Parfois, la scie, dans son mouvement douloureux et incessant, épargnait l'un et augmentait les souffrances de l'autre. Ils bougeaient sans arrêt, s'efforçant d'améliorer leur position et d'alléger leur douleur. De sorte qu'ils fournissaient bien du travail à l'équipe d'anges qui leur était affectée et avaient même monté à ce dessein
un poste de garde à l'une des extrémités du jardin. אני עכשיו אומר מספר מילים על בראשית. אני בעצם מתעסקת בצורה אובססיבית בפרק א' בפרק ב' בראשית, וכשיואב ביקש אותי זה לא היה בעיה, כי זה הנושא שאני מרגישה שהוא כמעט שירת החיים שלי. בכל ספר שכתבתי יש פרק על הנסירה, גם בין החתול, גם בחותמות, גם בקבלה ופסיכואנליזה, גם כמעט בכל מקום, וגם עכשיו גיליתי שגם בספר חדש שלי נראה לי לא מפסיקה להרגיש שמישהו מנסר אותי במסור. מוזיקלית אני כבר יודעת איך זה צריך להישמע אם היינו עושים דבר מוזיקלית. שני סיפורים מספרים לנו בספר בראשית, זה אחד הדברים הכי מפורסמים, פרק א' ופרק ב'. הראשון בפרק א' הוא סיפור שהשיא שלו בקביעה שהמונח אדם מתייחס גם לזכר וגם לנקבה, כל אחד לחוד ושניהם ביחד. ויאמר אלוהים נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, ויברא אלוהים את האדם בצלמו, בצלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם, ויקרא את שמם אדם. זה ספר תולדות אדם, ביום ברא אלוהים אדם, בדמות אלוהים עשה אותו, זכר ונקבה בראם, ויברך אותם, ויקרא את שמם אדם, ויום יברעם. וזה כמעט אפילו שומעים כל מיני תחרוזים, כן? כן? אדם, בראם, אותם, יברעם, שומעים את המוזיקה של הדברים. זה לא הסיפור של פרק ב', בפרק ב' קודם כל נברא האדם, אחריו בעצם למעשה נבראת האישה, האישה נבראת מהאדם, והאדם בעצם נקרא אדם, זה גם השם הפרטי שלו וזה גם השם של הסוג. זה השם של הסוג בן אדם, אבל זה גם השם הפרטי שלו, כי כתוב שהאדם ידע את חווה אשתו, אז השם הפרטי שלו הוא אדם. יש הבדל מאוד גדול בין פרק א' ופרק ב'. פרק א' הוא הרמוני, הוא נעים, אבל הוא גם פרק ליניארי, יום ראשון, יום שני, יום שלישי, יום רביעי, ואז פרק ב' הוא פרק מעגלי, יש לנו גן ויש עץ הדעת, יש לו מרכז, במרכז עומד האדם, הזכר, ואחר כך תופיע חווה, והיא תוגדר על ידי זה שהיא אישה ועל ידי זה שהיא אימא, אם כל חי. הזכר בכלל לא מוגדר על ידי שהוא אבא. האדם לא הוגדר על ידי האבהות שלו. עוד האישה עוד לא הספיקה ללדת והיא כבר מוגדרת שהיא אם כל חי. לכן אני טוענת שלפעמים האישה נרצחת עוד לפני שהיא מממשת את עצמה על ידי אימא. עכשיו כבר אחד הדיונים הכי מפורסמים בבראשית פרק א' ופרק ב' זה הדיון של הרב סולובייצ'יק באיש האמונה הבודד. דיון מאוד מפורסם שגם כבר הרב סולובייצ'יק שם מדבר על זה, כמובן על ביקורת המקרא, שהציע שכל אחד מהפרקים קשור לעריכה שונה ולשמות אלוהים שונים, והרב סולובייצ'יק כמובן לא הולך למקום הזה. הוא מדבר על שני טיפוסים של בני אדם. הראשון, הוא קורא לו האדם של הטבע, האדם שחי בהרמוניה עם הטבע, וזה אצלו קהילת ההדר, והוא גם מקשר אותו לטכנולוגיה. והבן אדם השני הוא הבן אדם ששם הרב סולובייצ'יק מושקע נפשית, הבן אדם של קהילת האמונה, האקזיסטנציאליזם, האדם הבודד, האדם המיוסר, והאדם שבעצם עומד בדיוק, לפעמים כמובן שבראייה יותר מאוחרת אנחנו בעצם יכולים לחשוב שהאדם של פרק ב', הקריאה של הרב סולובייצ'יק באדם של פרק ב' היא מאוד זכרית. הבדידות היא גם בדידות מאוד גברית. זה כאילו לא מודגש, אבל זאת בדידות גברית. עכשיו, מה שאני רוצה לומר, יש עוד הבדלים. בסיפור הראשון האדם נברא בצלם אלוהים, בלי שום פירוט, לא אומרים איך הוא נברא בצלם אלוהים, בסיפור הראשון. בבת אחת נבראים זכר ונקבה ושמם נקרא אדם, ולא נאמר לנו למה זה צלם אלוהים. בסיפור השני להפך, נאמר לנו שאלוהים רוצה לברות אדם,
בצלמנו כדמותנו, אבל אין צלם אלוהים, אין את הביטוי הזיווג הזה צלם אלוהים. בצלמנו כדמותנו, ואז הפירוט הוא שזה עפר מהאדמה ונשמה מאלוהים. אז יש פער מאוד מאוד גדול בין שני הסיפורים. בסיפור, סליחה, יש לי עוד איזה שני הבדלים. בסיפור הראשון, אלוהים מברך את הבן אדם. הוא אומר להם, פרו ורבו ומילאו את הארץ. בסיפור השני הוא מקלל. זאת אומרת שיש לנו סיפור עם ברכה, ויש לנו סיפור שבסופו כללה. אמנם הכללות לא מופיעות מיד, אבל הן מופיעות. סיפור שנגמר בכללה, בעצב תלדי בנים. ואם במקום הברכה, ברו ורבו מילאו את הארץ, פתאום אתה תאכל בזיעת אפיך ואת תלדי בזה. אז זאת אומרת, עוד פעם יש פה ניגוד. ועוד ניגוד שיש בין הסיפורים האלה. זה לא הספקתי לכתוב את הכל. אז כן, ברכה וקללה, אמרתי. כן. הסיפור הראשון בעצם יש ציווי חיובי, ובסיפור השני יש איסור. בכל העצים לא לאכול. והסיפור הראשון דוחף לתוך היש. מה תעשו? והסיפור השני אומר מה לא תעשו. כך שכאילו יש לנו, גם אם אנחנו רוצים, יש לנו גם פה איזה פרקטיקות שונות של עין ויש. להיות בתוך העולם, להיות מחוץ לעולם. ממה לעשות וממה להימנע. עכשיו אני רוצה רק לומר שהמסורת, איך לא, נמשכה לסיפור השני. בכלל, בסיפור הראשון כמעט אף אחד לא נגע. הוא פשוט מדי, מה יש לנו לעשות שם? נבראו זכר ונקבה, אומרים להם לפרוט ולרבות, הם שוויוניים, אין הרבה יותר מדי מה לעשות. יצא לי לא פעם לשמוע מבחורי ישיבה, שבשלבים הפנאטיים שלהם, שהודיעו לי שרק הזכר נקרא אדם. כי הם הביאו לזה כהוכחה מסיפור בראשית, כאילו, כי בעצם האישה נקראת חווה. מה שאני רוצה לומר, והסיפור השני הוא הסיפור המורכב. משברים, פיצולים, כללות וכו'. המסורת המדרשית נמסרה לסיפור השני, ובעקבות התרדמה שנופלת על האדם, מופיע הרעיון שבעצם הייתה לו כבר אישה קודמת, שהיא הייתה לילית. ולכן הוא אומר זאת הפעם מעצמה, כי עכשיו הוא בעצם מישהו שנברא ממנו. וכאן בעצם נכנס השאלה שלי, יותר, אם אני אומר כמה מילים יותר בהקשר על הקנייני, ואני אעביר את הדיבור לפרופסור בורשטיין, שבעצם כאן נכנס העניין שבסיפור השני, איפה שיש את הפיצול ואת המשבר, אנחנו יותר יכולים להתחיל לחשוב איפה נמצא הממשי והדמיוני והסימבולי. בפער שבין הממשי והסימבולי, הסימבולי נגיד שזה קריאת השם, כשהוא אומר לזאת אני קורא חווה, קריאת השם, זה המעשה הסימבולי, הממשי, כאילו, והשינה, בזמן השינה וההופעה של לילית ועד ההופעה של חווה, זה כאילו המרחב של המדומיין. אבל בעצם אני רוצה להציע משהו אחר, אני רוצה להציע העובדה שפרק א' נשאר בודד, אף אחד לא מפרש אותו כמעט. אין לו מסורת מדרשית, אין לו מסורת פרשנית. קבלת הארי בנתה את הרעיון של הנסירה, שהוא ההשפעה לסיפור שלי ולמה שציביה הקריאה. קבלת הארי בונה את הנסירה על פרק ב'. אדם וחווה נבראים כמו אנדרוגינוס, ואלוהים מפריד אותם באמצע, באקט של ניסור. צלע זה צד. ברמה הטופוגרפית, הצלע היא צד, לאורך כל האורך. לא חוליה בגב, כן? אז אני חושבת שאולי מנקודת מבט לקניינית אפשר להגיד בצורה ככה חופשית, כמובן בפרפרזה חופשית, שדווקא האדם והחווה הראשונים עם העונג של הפריאה והרבייה, שאף אחד לא יודע איך להגיע אליו, שהוא פשוט, מקום שבעצם אדם וחווה הם כמו זכר ונקבה, כמו שתי חיות. כאילו, העונג שלהם הוא כמו עונג של דגים או ברווזים או אריות. אז בעצם העונג שלהם שם הוא כמו לוויתן ולוויתנית, שאם נזקקים לזה, כל העולם היה נחרב. זאת אומרת, דווקא שם הממשי. הממשי שהוא הסוד, אי אפשר לגעת אליו.
On ne peut pas toucher cela, c'est un secret. והסירוס, שהוא הפיצול, Et la séparation לא הסירוס de במשמעות הפרוידיאנית, אלא נעבור כאן למשמעות הקניאנית, הוא דווקא הפיצול. c'est la séparation הפיצול, דווקא הגן עדן הוא נמצא le בממשי jardin הבלתי d'Éden se נגיש. trouve dans la réalité. זה בעצם למעשה בניסיון שלנו אחר כך לקשר אליו את Et c'est המסורת notre של הקללה, effort pour שהיא גם lier המסורת les שמכריחה conditions de אותנו מבחינה אנושית, la malédiction. להתחשב בצורך לערוך סינתזות ואינטגרציות בין הממשי המדומיין. Qui nous force à faire une synthèse entre les deux, la réalité et l'imaginaire. Tout d'abord, je suis vraiment content de pouvoir m'expliquer ici. Ma profession, c'est d'être psychanalyste, très tôt le matin jusqu'à très tard le soir, tous les jours de la vie, sauf le Shabbat. Et puis ma formation, c'est je suis un philosophe des sciences et je suis surtout intéressé dans le structuralisme mathématique. Donc ma mitzvah, à moi, c'est de développer la psychanalyse justement dans cette acceptation topologique, mathématique, qui est une immense révolution et que pas tellement de gens font, mais c'est mon travail. Et il se trouve que, bien que n'étant pas du tout religieux, ne comprenant pas bien le sens de ce que veut dire la foi, n'ayant aucune pratique, je me considère pas non plus comme un philonite. Je crois que la psychanalyse fait bouger les frontières entre les appellations. Je voudrais me centrer sur la question, les premiers versets, le verset, c'est le Genèse, combien Alors j'ai travaillé ça avec Yoav Lévi, qui sans son aide, je crois, je ne serais pas arrivé parce que nous avons beaucoup travaillé l'hébreu. Alors, la première chose que je voudrais dire, c'est que pour moi, la Torah, c'est absolument merveilleux et très profond. Très difficile à comprendre. Très difficile à comprendre. Alors, j'ai essayé de comprendre la Torah à partir de mes recherches psychanalytiques. Alors, ce n'est pas que j'ignore les commentaires. Je connais un peu de commentaires kabbalistiques, mais j'ai surtout essayé de faire une interprétation relative à mon savoir de psychanalyste et pas relative au... Donc, je vous prie de m'excuser de ne pas tenir compte de toute la tradition des commentaires. Et puis d'accepter qu'un point de vue qui est peut-être nouveau puisse se prononcer. J'essaye de le faire. En tout cas, c'est quelque chose de très sincère, c'est-à-dire que tout ce que j'ai écrit, c'est quelque chose qui est venu comme un travail de recherche personnelle faisant grande vérité pour moi. Donc, j'ai fait quelque chose qui est sûrement très négatif pour des gens très religieux. J'ai pas, comment dirais-je, autorisé mon interprétation d'autres grands commentateurs. J'ai eu très confiance dans mon interprétation. Bon. Alors, bien que je considère que l'humilité, Anava, et la circoncision mentale soit vraiment le centre du judaïsme,
et quelque chose qui est une opération qu'il faut répéter toute la vie. Et à la fin, on a encore du travail à faire. Et c'est ce point-là, de ce centre d'une circoncision, de ce que je pourrais appeler l'orgueil inconscient, qui fait le rapprochement entre la psychanalyse et la Torah. En psychanalyse, le but, c'est de perdre cet orgueil inconscient et d'arriver à un état que c'est à phare VFR. De poussière et de terre. Et c'est seulement quand on arrive à cet état-là, plusieurs fois, que surgissent de notre pnimite, de notre intérieur, ce que j'appelle des signifiants. En hébreu, c'est des mesamen. Mesamnin. Je préfère le mot mesamnin au mot symbolique. Symbolique. Semel. Parce que ce sont les mesamnen, les signifiants, sont des mots. Et qui sont forgés dans l'hébreu. Et c'est-à-dire que pour moi, et c'est ça qui a été ma grande difficulté, qui reste ma grande difficulté, c'est impossible d'étudier la Torah sans rentrer très profondément dans l'hébreu. Alors, je voudrais maintenant avancer une pensée peut-être un peu difficile, mais qui fait comprendre la démarche. Pour moi, la Torah a été réécrite d'une façon structurale, où tout se tient. Et dans cette écriture, la structure de l'être humain est présentée sous différentes formes, mais en fait ce n'est pas une chronologie, ce n'est pas une histoire. C'est simplement la façon de percevoir des définitions différentes. Alors maintenant, c'est quoi le numéro? C'est masculin. Oui, ça je sais, mais le Pérec, c'est que déjà... Bereshit. Non, Bereshit Aleph. Bereshit Aleph, Pasuk Chav Zayin. Voilà. Je pense que comprendre qu'est-ce que veut dire que Elohim créa l'homme à son image et à sa semblance, Zachar venekeva, il les créa, c'est une phrase extrêmement difficile. Très difficile. Alors, je vais tout de suite dire l'enjeu de ça. L'enjeu, c'est que, en fait, il ne faut pas rester sur l'idée qu'il y a une espèce d'identité homme et une identité femme. C'est le contraire. C'est plutôt l'idée qu'il y a une différence qui fait partie de la structure de l'être humain, qui va permettre que dans le jeu de cette différence, certains êtres humains vont se nommer femmes et d'autres vont se nommer hommes. Bon. Il se trouve, pour des raisons psychanalytiques, que je travaille avec ce qu'on appelle en Amérique ou en Angleterre la théorie du genre, la question du transsexualisme. Et donc, le conceptionnisme.
Transsexualisé. Donc c'est un point très important. Très important. Alors, la première chose... Alors, la première chose, c'est que je n'oppose pas le Bereshit, le premier passouk au deuxième passouk. En fait, il s'agit de deux définitions de l'homme dans la ressemblance et l'image d'Elohim et dans sa structure. Il manque, il faut ajouter le symbolique, etc. Simili, Alors, Zara Venekeva, c'est pas homme et femme. C'est pas homme et femme comme on le comprend. Ce sont des potentialités qui sont inhérentes à la création de Adam, de l'être humain. Hein? Est-ce que ça va si je traduis Adam par l'être humain et pas par l'homme? Hein? Alors, Zahar Venekeva, ce sont des possibilités. Et ces possibilités, c'est ce que j'appelle des façons de jouir différentes. התענגות, אני חושב זה מילה יותר טוב. התענגות שונים, c'est ça? שונים. Et ça veut dire que les hommes, comme les femmes, participent de deux façons de jouir différentes. Et puis, dans le processus que de chaque être humain, il y en a qui jouiront plutôt d'une... Alors, je dis... Pardon, excusez-moi. J'explique tout de suite ce que c'est ces jouissances. La première jouissance qu'on appelle en psychanalyse la jouissance phallique, c'est la jouissance du désir, la jouissance sexuelle, du désir aussi. Ivoui. Ivoui, c'est un mila, c'est un... Ivoui, c'est l'autre chouka, c'est יותר חזק. Il y a la jouissance du désir, la jouissance sexuelle, et puis il y a un autre mode de jouissance que Lacan a mis beaucoup d'années à expliquer, et il appelle ça d'abord jouissance féminine, mais comme beaucoup d'hommes participent de cette jouissance, finalement il l'a appelé l'autre jouissance, l'autre jouissance que la jouissance sexuelle, et en fait, si on comprend bien, c'est la jouissance mystique. C'est la jouissance mystique. Ça veut dire que dans chaque être humain, il y a une jouissance sexuelle, une jouissance mystique, et que les êtres humains se partagent dans ces deux jouissances. Ceux qui sont plutôt pris dans une sorte de jouissance mystique, qui est une jouissance qui ne passe pas par la parole, qui passe par un éprouvé, par quelque chose qu'on éprouve, mais pas par quelque chose qu'on conçoit, vont se nommer femmes. Et ceux qui sont plutôt dans la jouissance sexuelle que dans la jouissance mystique vont se nommer hommes.
Mais ce qui est important, c'est qu'au départ, il y ait cette différence qui fait partie de l'image et de la... alors, c'est Tselav et Dmout Elohim. Tselem. Tselem. Alors, Tselem, c'est le corps. Tselem, c'est le corps. C'est l'image. Alors, Gouf, je ne sais pas. Gouf, ça va, Gouf, alors Gouf. Le corps est l'image. Et l'image, Gouf, alors je vais aller très lentement. Le corps, c'est l'image, Tselem, de la Dmout. De la ressemblance avec Elohim. Ça veut dire qu'il y a, dans le langage de ce qu'on pourrait appeler la philosophie des sciences, il y a une finalité. Il y a une finalité. Ça veut dire que le fait que nous ayons un corps, c'est pas un hasard. C'est pas un hasard. C'est une forme de finalité qui fait que, à l'état achevé, on est des corps dont l'image, qui est l'image de la forme d'Elohim. Et ça, c'est ce que j'appellerais la théorie de la création. Chez la Bria. Hein. Oui, la Bria, hein, c'est la Bria. Et le passouk après, qui est très difficile, et là, je veux dire, sans l'aide de Yoav Lévi, qui est à 75% la personne qui m'aide, qui m'a aidé sur ce point, on va prendre cette fois-ci non pas la question de l'être humain avec ses deux possibilités de jouissance, Zechar et Nekeva, mais on va prendre l'être humain dans sa structure. Il faut ajouter les symboliques, etc. Il faut ajouter les symboliques. Voilà. Il faut ajouter ça. Simli. Simli. Ouais. On peut peut-être écrire les mots. Je suis sûr de le faire parce que... Ça, tu as dit El Mamachi. Ça, c'est... Voilà. Alors, est-ce qu'on peut citer... Tu veux bien lire le passouk en hébreu, là, le... Quel passouk? Ah oui. Le deuxième, ouais. Oui, oui. וייצר אדוני אלוהים את האדם, עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם נפש חיה. Je ne sais pas pour vous, pour moi, j'ai trouvé ça très difficile à comprendre. Hein, très difficile à comprendre pour moi. Hein, je veux dire, je sais que des commentateurs donnent des interprétations, mais pour moi, j'ai pensé que pour comprendre cette chose, il faut comprendre que aucun des éléments n'existe seul. Il faut comprendre que c'est la structure de l'intellect humain. Et un peu plus tard, ça c'est vraiment le dernier enseignement de Lacan et les dernières avancées dans la psychanalyse, c'est la structure de l'intellect humain, c'est aussi la structure du corps humain, du corps humain en tant que c'est un corps qui parle. C'est-à-dire que ce que je vous propose de comprendre, c'est que la parole, Adavar, c'est pas seulement la parole et le corps, Adavar ve'agouf, c'est la parole est un corps. Est un corps qui a une structure tierce. Qui a une structure tierce, c'est-à-dire la structure du roi qui donne la vie,
זה המלכות שנותנת חיים. Et puis, bon, le nefesh est à la fois toute la structure et une partie de la structure qu'on va appeler le mamashi, le réel. Et puis la neshama et le bassar, par exemple, dans le bassar, c'est dans Job ou c'est dans Yona, c'est dans Job. Bebasrir et Sari et Rezeloa. Alors, voilà, je m'arrête, je suis un peu soucieux de jeter ces choses, mais en fait je crois que si ça vous intéresse c'est bien, si ça vous intéresse pas, eh bien c'est pas grave non plus. Oui. טוב, אז נפתח לשאלות מכולם. אני יכול לשאול שאלה? כן. למרות שזה לא התפקיד שלי. אני תמיד חשבתי שיש שני סוגי בני אדם. האדם האנתרופולוגי, האדם החומרי שבאמת נוצר מן האדמה, והאדם האלוקי, שהוא בעצם לבדו יכול להבין. Il faudrait que je traduise peut-être. Oui. Alors, je dis, j'ai toujours pensé qu'il y avait deux types d'hommes, d'êtres humains. האדם האנתרופולוגי, הממשי, האדם שחי מן האדמה, והאדם האינטלקטואלי, האלוקי, שעשוי להבין את האלוקות. ובין שני האנשים האלה, מבחינה גנטית, אני חושב שיש אפילו הבדל בינם. תודה, תודה רבה. אבל, if you... Pas en français. Permettez-moi de préciser quelques hypothèses de lecture. Pour moi, la Torah, c'est pas une anthropologie. C'est pas une anthropologie. C'est... Je dirais même pas que c'est une théologie. La théologie, c'est un peu la façon dont les catholiques, dont les protestants imaginent qu'il y a un secret. Pour moi, c'est la structure de l'être humain dans laquelle la question d'Élohim se pose comme faisant partie de cette structure. אבל יש הבדל בין שני הפסוקים שאתה אומר, הבדל בזה שבאחד הוא משתמש במילה ויברא, ובשני ויצר. והבדל בין המילים ויברא ויצר הם מאוד משמעותיים. באחד יש את היצירה, שהקבליסטים טוענים שזה בעצם העולם התחתון ביותר, עולם היצירה, של היצרים, ובראשון יש את הבריאה, שזה כבר יותר קונספטואלי, שזה שני עולמות שונים. אני מציעה שנאסוף שאלות מכולם, אני אקח את התפקיד שלי כיושב ראש. אני חוזר לתפקיד שלי. לא. אנחנו גם נשמע את השאלות שלך, אבל אני מציעה, כי בעצם בדברים של פרופסור בורשטיין, היה כאן איזה מהלך רדיקלי, שהוא גם בא ממקום אחר, כאילו, הוא בא ממקום אחר. הוא לא מנסה... ואני חושבת שבוא ננסה גם לנסות להתייחס למה שהוא הציע, ולכן נפתח את זה לכל השאלות. בדרך כלל כשאוספים את כל השאלות אז אפשר להחליט מאיפה להתחיל. אז מנחם בבקשה. אתה מציב פה לשים דמיון ממשי כנגד הבשר של הנפש, הרוח לא דיברת על איך היא תהיה בתוך המערכת שלה כאן. אוקיי, יפה. אז אנחנו נאסוף עוד שאלות, בסדר? מישהו עוד שם הצביע. כן, פרופסור מרקס.
המון אנשים כבר הכירו בשתי הסיפורים הזה. זאת אומרת, גם אצל אוגוסטינוס, גם הבינו את זה. ויש לי קולג שכתב על זה, יובל לוריה, בספרו הפילוסופים של בראשית. ושם הוא מפרש את הסיפור הראשון, שמשהו לא בדיוק פילוסופי, או משהו יותר רוחני. והסיפור הפעם השנייה יותר מדעי, יותר אנתרופולוגי בצורה כזאת. ואני חושב שמוצאים את זה גם אצל אוגוסטינוס וגם אצל אחרים. אבל מה שאני מבין ממה שאתה שמת כאן על הלוח, שאתה רוצה להגיד, vous voulez dire que les deux histoires, c'est comme deux côtés de la même, deux faces de la même monnaie. Tous les deux vont ensemble. הצעת שתי השקפות שונות של היצירה. ההשקפה שמבוססת על ההתענגות, והשני על האספקטים האנושיים. אני רוצה לשאול לגבי היחס בין שני הדברים. אני רוצה לספר את זה בשתי צורות שונות. הציעו מרחק בין שני הסיפורים, וזה אותם אספקטים של אותו סיפור לפי דעתך. מה היחס בין זה? למה אנחנו צריכים את ההפרש בין שני הסיפורים? Pourquoi est-ce qu'on appelle ça une lecture lacanianite? Et les histoires de la Torah, ce sont seulement des histoires dans la mythologie. Comment on voit la différence de l'histoire de la Torah par rapport à l'histoire mythologique? Les deux voient l'homme comme dans une perspective mystique. אוקיי, אז כן. שהוא יספח אותו, אז ניקח עוד גל של שאלות אחר. תודה ששאלת. אני עושה מה שאני יכול. מה שקשה מדי, אני משאיר אותו בצד. שאלו אותי, אני עובד הרבה עם סין. למה אני יכול לפרש גם את הבודהיזם? אני מעוניין, מתעניין, אבל לא קיבלתי את המידע, את המסמנים. אפילו הספרים הנוצרים, אני לא מכיר אותם. אני מכיר את הליטרטורה, את הספרות, אבל לא... כאן התורה, אני בא מהמשפחה שהיו מדברים על התורה. זו הסיבה שאני מיוחד, מוסמך, אני לא מוסמך הרבה בהתקרבות בין הפסיכואנליזה לבין הדת. אני לא יכול לעשות את זה. אני עושה מה שאני יכול, לעומת התורה אני יכול קצת, אבל לא יותר. רעיון שני. יש הבדל גדול בין יונג ללקן, באנליז דה טקסט, בלקטור דה טקסט. זה גרנד דיפרנס, יש הבדל, אני חושב שזה, בלי זה, זאת אומרת... אין גרנד דיפרנס entre Jung et Ang. Deux lectures différentes. Et pourtant, le commun, c'est
que le texte est un miroir de la forme de l'âme humaine. Est-ce que vous avez entendu parler de Chasdai? האם שמעת על חסדאי חזקס? אור השם. אור השם. מי יודע? אור השם. Chasdai Cheskas, מאוד מעניין. חסדאי חזקיאס, זה très intéressant pour moi, הוא מסביר, מאוד מעניין בשבילי. הוא מסביר שאלוהים יש לו גוף. בניגוד למימוניד, לרמב"ם, הוא מסביר שהאדם הוא לא רק אינטלקט, הוא גם גוף, כמו אלוהים. אז קראתי אותו, ואז אמרתי לעצמי, מישהו לפניי, הרבה לפניי, חשב על דברים כאלה, פחות או יותר, שבעצם יש גוף. אני לא מסוגל להגיד שבקבלה יש את הרעיון הזה, שזה לא רק אינטלקט, אלא שהגוף והאינטלקט זה אותו דבר. יותר חשוב שזה בעצם לומר שזה הגוף שמדבר, מאשר לחשוב שאנחנו אינטלקט. זו פרספקטיבה תיאולוגית פלטוניסיין של פלטון. אני לא נכנס לפילוסופיה הזאת של הפרשנים, שהם פרשנים מהאסכולה של פלטון. אני מנסה לראות מבחינת סטרוקטורלית, מבנית. אני מסתכל על המבנה, וכדי להשיב שמואל, כדי להשיב על שמואל, אני חושב שהתורה מסבירה את המבנה של האדם המדבר, בן אנוש המדבר. יש לו גוף, גבר ואישה, שנהנים בצורה אחרת, מתענגים בצורה אחרת. זה לא מדבר על התפתחות מהמאה ה-17-18. זה לא מדבר על התפתחות היסטורית. התורה זה מבחינתי זה מבנה, סטרוקטורה, וזה קשה מאוד להסביר שכל המרכיבים ביחד באים ביחד. זה הצורה שלי לקרוא. אפשר לקרוא בצורה אחרת אולי. אבל אני חושב שיש התאמה מאוד עמוקה. כשהרמב"ם אומר, בניגוד לספינוזה, שהתורה זה שיטת מטאפורות שצריך לפרש, אז יש בתורה ידע, דעת. וזה הנושא של המחקר שלי. Ce que Simcha avait l'intention de dire, ce qu'elle avait l'intention de dire, c'était que la vision de masculin et féminin comme structure de principe, c'est ce qui ressemble entre Jung et... L'interprétation n'est pas lacanianite, Lacan. Ce ne sont pas des héros de chair et de... C'est ce que vous aviez... À propos de Jung. בקשר ליונג. La grande différence ההבדל הגדול בין פרויד ליונג, זה לא מדובר על סמלים. אלה אפשרויות אמיתיות של התענגות, שהאמת מאחוריה זה איך כל אדם מערבב אותם. מה שפרויד היה טוען כנגד יונג זה רעיונות אוניברסליות, ספוגים אוניברסליים, וכאן מדבר רק על להציב מרכיבים שהם שונים אחד מהשני.
על הרוח, l'esprit, הרוח. תודה, תודה רבה. C'est une question très importante. בצרפת אני עובד או עבדתי, עכשיו אני כבר לא עובד שם, במסגרת אקול פרטי של הדיאלוציטוד, לימודים גבוהים. זה אספקלריה לא דתית, הרבה אוניברסיטאים שם. יש הרבה כאלה שהם לטובת הפלסטינאים, פרו-פלסטינאים, אבל הם רוצים להשפוט את התורה עם למשל התנ"ך היווני, ספטום. הם רוצים להוכיח שיש זהות בין החשיבה היוונית לחשיבה התורנית. אתם מכירים בתלמוד? חצי מהסטודנטים היו בעד הפילוסופיה היוונית וחצי היו לומדים תורה. הרעיון הזה שיש זהות בין פילוסופיה יוונית ותורה, לבין תורה, זה רעיון מאוד חשוב. בפילוסופיה היוונית, אני עובר לאריסטוט עכשיו, מבחינתי זה מאוד חשוב השאלה של אריסטוט. התורה ואריסטוט, מסיבות שקשות להבנה, מאוד קרובים זה לזה. הרוח זה העיקרון החיים שהופך את המבנה לדינמית. והרוח הופכת להיות נפש, נשמה, בשר. אפילו התיאוריה של הגאולה. כאשר האדם קשור יותר מדי לבשר, הוא רואה את העולם דרך הדמיוני. הוא צריך לעזוב את הדמיוני, להתנתק ולראות את הצד הנשמתי, האינטלקטואלי. כל תנועת השינוי הזאת מחזיקה באה מהמבנה הזה. הרוח זה הזרימה הוויטלית, החיותית, שמייצרת גם את זה וגם את זה וגם את זה, ושמחזיקה את כל הקשר הזה כקשר אחיד. Vous diriez sur le plan kabbalistique que le symbolique, la symbolique va diminuer et l'imaginaire sont identiques. Des outils, ce sont des outils. L'imaginaire et le spirituel. J'entends pas. Est-ce que la Kabbale dit que les parties de l'âme... האם הקבלה אומרת שהחלקי נשמות הם כלים? Ce sont des méthodes. Ce sont des méthodes on a dit c'était... je ça. Moyens. C'est plutôt des emsaïm. Ce sont des moyens. C'est même plus que ça. Est-ce que les trois, les symboliques, imaginaires et réels, sont des moyens pour réaliser... האם זה אמצעים כדי לייצר רוח, לאפשר רוח? Je trouve pas que le mot kelim, le mot moyen... אני לא חושב שהמילה כלים, moyen, כלים, זה החלקים שמרכיבים את האינטלקט. אימננטים, כן? Ils sont immanents, ils font partie de l'esprit. Et ils le créent. Et ils le créent, ils le produisent, ils créent le désir. Quand on parle du moi intérieur, en petit, subsidiairement.
petit A, עמוק, la possibilité de l'homme de comprendre de comprendre qu'il est un point à l'intérieur de soi, ce point-là. La question, c'est comment ça se lie avec la création de l'homme. Il est possible. Est-ce qu'il est possible d'approfondir ou oui, fort. La mécioteur, oui. sûr. הייתי מאוד רוצה לדבר על אדוני אחד. אדוני אחד. אדוני אחד, לקאן donne une définition. לקאן נותן הגדרה. הוא אומר, c'est quelque chose qui existe, זה דבר שקיים, mais qui n'est pas. אבל לא קיים, ולא נמצא, ולא הווה, ולא... I will say it in English. Lacan said the Adonai Echad, we call him the Mesamen Echad, is something which exists without being a being. Everybody understood? Understood the word. Now I will explain what does that mean. In my view, זה אומר, I don't know if you are familiar with that, לא יודע אם ברור לכם. can you agree? There is a difference. Parlez en français, parlez en français. Le יש קשר למתמשך והצנוע, המוחבא. כן? יש לכם בעיה עם זה? זה בסדר? אוקיי. Alors, quelle était la dernière question? ההבדל בין המתמשך והנכבה, דיסקרטי, נכבה. הבדיד. בודד. אנחנו חיים במציאות נפרד. כן. מבחינה מתמטית אין לזה שום משמעות, זה מתמשך שהוא חתוך, שנחתך לחלקים. להגיד שאלוהים אחד, אז זה מתמשך, אלוהים זה מתמשך. דבר שקיים מבלי להיות יצור, זה בדיוק התפקיד של הרוח. הרוח הוא ריק והוא קיים. בגלל שזה ריק, זה מקבל את הצורה של המבנה הזה. עיקרון החיים שלא קיים בעצם, הוא קיים רק פה ופה ופה. אין את העיקרון של מרכז החדר, זה במחשבה שלנו. אם הרוח הוא ערבוביה של שלושת האחרים, then it simply can't be an empty signifier. It's got to be something. זה חייב להיות משהו. From nothing to say something is not this and not this and not this. How can you get to say
You are identifying it as a No. איך אתה מזהה את הרוח? It's not a mixture. הרוח זה לא ערבוב, ערבוב. It's the most l'élémentaire, le זה הדבר הבסיסי ביותר, l'élémentaire le plus élémentaire qui n'existe שאינו קיים אלא רק במפנה הזה. מבעד לנפש, הנשמה והבשר. Ça me rappelle l'image du vide au centre du rond, c'est le vide qui le définit. Ce qui est commun à tous là, en pensant à une pensée théologique, le vide, le plein et le vide, c'est le vide. Ce qui contient l'ensemble est aussi nul, n'existe pas. Et les images de Dieu dans la Kabbale, que l'infini c'est aussi l'existant. Un paradoxe. לא, זה משהו כמו הפיירון של... Si je peux, ça m'intéresse de savoir l'entrée objective. Petit a, l'objecte petit a. D'abord, en entrant dans la civilisation, ça peut être... Le symbolique ne peut pas le dire. C'est ce qui reste dans le maternel ou dans le féminin. La culture ne peut pas mesurer. Par contre, dans l'histoire de la création, la femme, son début est son début vient du mal. Elle vient de l'homme. Le vide. Le nom de la femme, de la mère se disparaît. Elle apparaît comme faisant partie du couple dans le passage de chapitre 1. Le prix que nous payons à la civilisation, c'est une sorte de sérou, c'est-à-dire quand on coupe les capacités, on enlève les capacités. D'après le chapitre 2, la substance de la femme est prise de l'homme. Et c'est une différence très grande. C'est la première fois qu'une femme est née d'un homme. Je vais poser une question. Si j'ai bien compris, le symbolique, et c'est les samemanim, c'est le fondement. L'imaginaire, c'est la possibilité qui a été donnée à ce symbolisme. La réalité, c'est ce que nous ne sommes pas capables. Nous sommes au-delà de notre compréhension. Si j'ai bien compris jusqu'à présent, le schéma. Alors, si l'âme est égale au symbolique et la viande et appartient au dimayon, à l'imagination, alors la nefesh un nefesh est quelque chose qu'on ne peut pas rencontrer et la viande
c'est la signification de la Neshama. C'est la matérialisation. Alors il ressort de cela que dans le chapitre 1, il est écrit que Dieu a créé l'homme à son image, c'est-à-dire la Neshama d'abord, et après il y a l'homme et la femme, le masculin et le féminin. Au chapitre 2, c'est le contraire. Dieu a créé tout d'abord l'homme en poussière de la terre, et alors il lui a insufflé la Neshama. C'est un processus complètement inversé de ce qui est dit ici. Dans le chapitre 2, il a continué à parler du Tselem, l'image. Et il a dit, exactement comme tu dis, que ça ne contredit pas. C'est intéressant. Le Tselem, c'est le corps. L'image, c'est le corps. C'est comme la langue qui est constituée de la Neshama. Et il a séparé les deux. L'image, c'est le corps qui devient un corps parlant. Une partie du corps parle. Il a expliqué la signification de l'image, que c'est quelque chose de concret, tout ça. Et il donne une préférence, pas seulement dans la création, mais dans la définition de l'homme comme un corps parlant. Ça ne répond pas à toute ta question, mais il n'y a pas d'intellect séparé. Ça n'existe pas, un intellect séparé. C'est toujours le corps qui a la possibilité, la capacité, la parole. La parole, c'est une sorte d'intellect. J'espère que partiellement j'ai répondu à ta question. La notion, qu'est-ce qui précède? Le corps, la notion de l'ordre et la... Comment il s'appelle? Mashimcha. Nathanaël. Est-ce que c'est compliqué d'admettre que le récit est temporel? Par exemple, החומרי, מבינים שכשכותבים עושים פעולה חומרית לפני, אחרי מה שרוצים להסביר, אבל זה לא חומרי, זה מבנה שמנסים להבין שהיא באה כיחידה מושלמת ולא בחלקים. המבנה של הבן אנוש, גם כאינטלקט וגם כגוף מדבר וגם כדיבור, זה בא כיחידה אחת שלמה. והמבנה הזה יש לו פוטנציאל של זכרי ונקבי. אבל השאלה של הקטע אותי הייתה של הנפש. השאלה... ואז ביותר שכאילו האדם כאילו מתקלמה בתוך הצד שלו. עכשיו בעצם La Neshama est quelque chose qui n'a pas la possibilité de paraître, de se réaliser dans la... Le fait qu'il se réalise dans la viande, ça a une signification. L'homme est en manque, parce que la Nefesh, c'est quelque chose ça n'existe, qui ne se trouve pas, qui n'est pas. Non, mais la nefesh, il faut expliquer le nefesh du sens du réel et l'importance du réel de le ressenti. Comme ça, je comprends. Pour lui, il ne comprend pas le statut du nefesh. הוא לא מבין את המעמד של הנפש. כאילו שהרחקת את הנפש, הוצאת אותה. כי זה לא נגיש. תגיד לי אם זה נכון, אז הבנת, בוא תסביר. Le réel, on ne peut pas le toucher en soi. Nathanaël dit quelque chose qui moi aussi me semble
évident. La Bassar est l'imaginatif et le Nefesh c'est le réel. C'est vrai que c'est étrange. Il traduit le Nefesh comme quelque chose qu'on sent dans le corps. Mamachi, c'est quelque chose que tu sens, tu ressens. Je vais poser aussi une question. Quand le professeur Boschlen a donné la conférence et toi tu l'as aidé, tu as utilisé de ma chair, je verrai Dieu. Tu as utilisé ce passouk-là. Donc tu peux dire que la viande, la chair, c'est le dimayon, c'est l'imagination. La possibilité de voir quelque chose à travers quelque chose de chakouf, de transparent. La nefesh est beaucoup plus liée et proche de l'existence biologique, parce qu'on dit que le sang est l'âme. Le sang est l'âme. Est-ce que tu pourrais expliquer la notion d'imaginer qu'il y a des corps qui sont difficiles ici à saisir et le nefesh et le réel? Voilà. Il y a le spéculaire du corps. Comment expliquer l'imaginaire et le corps ensemble, c'est difficile à saisir, et le nefesh et le réel. C'est ça que pour tout le monde, pour tout le monde c'est difficile de saisir ça. Celui qui lit la Torah de l'extérieur, et vous la voyez par l'intermédiaire de la Kabbale. Donc, bon. Vous, elle parle de vous là, je crois. Non. זה אומר לא, אני לא רואה את זה דרך הקבלה. לא? זה דומה, ça ressemble. Tout d'abord, ça n'a rien à voir avec la biologie. זה לא, אין שום קשר לביולוגיה או הגנטיקה או המדעים החיים, מדעי החיים. מה שאני מסביר זה לא התורה שמוסברת באמצעות המדע. זו מחשבה. ישנה, התורה זה מחשבה ישנה, עתיקה. או מה שנקרא לאינטלקט, הנפש, הגוף, אלה מושגים שלא מתאימים למציאות, אבל הם מאפשרים לנו לחשוב על המציאות. הנפש מבחינתי זה השם של כל המבנה עצמו, כל המבנה, בשלמותו. זה לא יחידה אינטלקטואלית או ביולוגית או... זה השם של המבנה כולו. Après avoir entendu tout cela, ça m'explique que Ruach, l'esprit, me rappelle un mot d'un juif, Alain Vital de Bergson. Je voudrais
voudrais avoir une réponse, une réaction. Je ne dirais pas les choses comme ça. אני לא אגיד את הדברים בצורה כזאת, אבל אני מבין את הרעיון שלך. ואני מסכים. לדעתי זה לא ציטוט טוב, אבל אני מסכים עם מה שאתה אומר. Il faut préciser le réalisme, ce qui ne peut pas atteindre avec les paroles. C'est quelque chose qu'on ne peut pas parler, par exemple dans le trauma. זה מבנה שקיים בכל התרבויות העתיקות. זה מאוד עמוק. Je veux revenir à ce qui est réel, le réel. האם הממשי זה מה שאנחנו חשים? זה אולי הנקודה של התענוג. כן, אבל לא רק... כן, אבל לא רק בטראומה. לא רק בסומה. זה רצונתי. גם הנגד שמאל המתאר. וואלה. Alors aussi, il y a une partie qu'on ne peut pas connaître. יש חלק מהממשי שאפשר להכיר, ויש חלק שאנחנו מכירים, ואנחנו מצליחים להפוך אותו לאינטלקטואלי ולדמיין אותו. שאלה שיהיה אפשר לדעת עליו. זאת הייתה השאלה, נכון? להגיד משהו על המסע הביוגרפי הזה, מי לקם ליהדות? לקום יהודית... לא, שהמסע הפרטי של פרופסור גורסטון, הקשר במסע הפרטי. אני חי בצרפת, Je vis en France, j'étudie en Israël. J'ai fait des études de judaïsme. Je suis revenu, nous nous sommes rencontrés dans un séminaire que vous avez fait. C'était lié avec le Collège de France, l'école pratique des hautes études. Et c'était un début, c'était votre début il y a quelques années. C'était très intéressant à mon avis. Au début je ne comprenais rien dans Lacan. C'est un langage énigmatique, même pour les Français. Pas tout le monde qui comprend. Lacan est écrit pour ne pas être compris. Et le lien a été fait entre nous grâce à ce séminaire que vous avez fait. C'était la Torah et la psychoanalyse. Sur le plan historique, on parlait des textes, mais moi et vous avez une histoire que vous allez raconter un peu compliquée de votre identité. Là, ils veulent entendre votre identité. Qu'est-ce qui vous attire en Israël? C'est cette étude-là. Quelle est votre... Quels sont vos...
chef chez Ami Yehudi. Je pense que je suis juif. C'est pas une identité. זה לא זהות. C'est pas une identité. C'est un peu d'énigme. זה נקודה אניגמטית, שאני מרגיש את עצמי מחויב De faire avec ce signifiant. לעשות עם המסמן הזה. Deuxième idée. הרעיון שני הוא שאלה של השפה. אני נולדתי במשפחה, נגיד, שדיברו יידיש. בספרייה של אבא שלי היו ספרים ביידיש. כשבאתי לפה לישראל, ראיתי מלא אותיות. אז אני, זה אני. זה לא פוליטי, זה לא מולדת, זה העובדה שאני לא רחוק כיהודי, אני לא רוצה להיות רחוק מהשפה העברית. אני מצטער שאני לא מדבר טוב עברית, זה היה החלום שלי. אני יכול להבין לך, לא לדבר. Je vous remercie à tous. Cet événement a été fait dans le cadre de Keren Betzalel et qui fait des conférences et des discussions ici. Nous remercions le professeur Jean-Gérard Borstein qui est venu ici, à Yoav aussi, et à vous tous. Avishag Ben Shalom.